שלום, היום אנחנו הולכים להכין צמח כזה, שזה מאוד קישוט חמוד לבית, לחדר, למשרד, וכולי. אוקיי, מה שנצטרך זה אבנים קטנות, אבן גדולה, דבק, פרחים קטנים, צבע ירוק, לק שקוף, מים ומכחול. אוקיי, אז אנחנו נתחיל בלשים צבע ירוק בתוך הצלחת. סיימנו לצבוע בצבע אקרילית והכל יבש, נשים את זה בלק שקוף. אז אחרי שסיימנו לצבוע את האבן בלק והכל יתייבש, לוקחים מיכל של קוטג' ושמים בתוכו פלסטלינה. ואז מה שעושים זה תוקעים את האבן בתוך פלסטלינה.